סכנין, ידין, אז זכינו שהמשפחה של רבי בנימין פה, ואני אזמין עוד רגע את נעמה, אולי תדבר לברך אישית, אבל לפני שהיא תברך אולי אני אציג איזה בריף מאוד קצר על רבי בנימין, כדי שתדעו מי זה בכלל, למה התכנסנו, מה הסיבה שאנחנו רוצים לבחור אותו ולשים אותו בפנתיאון דמויות שלנו בשמאל האמוני. אז רבי בנימין נולד ב-1880 בזבורוב, שזה היה בזבורוב בגליציה, שהייתה חלק מהאימפריה ההבסבורגית. מי שקרא את הספר של אבירם יודע שיש כאן משמעות, המקום שהוא הגיע ממנו, של מרחב רב-לאומי, שבו אין קווי חתך ברורים בין ציונים ומשכילים וחסידים ומתנגדים, כולם בעצם, כמו שרבי בנימין כינה את סבא רבא שלכם, הם יהודים של שולחן ערוך. אז שם הוא גדל, עבר בגיל 21, 1901 לברלין, שם הוא למד בפקולטה לחקלאות, משם עבר ב-1906 ללונדון, פגש את ברנר, יחד ייסדו את עיתון המעורר, וזה אולי אחד הכובעים המרכזיים של רבי בנימין, הוא מאבות הפובליציסטיקה העברית, והיה מעורב בהרבה עיתונים, המעורר, נר בהמשך, הצופה, ועוד אבירם יתחיל, אם נרצה, ירחיב על זה אחרי זה, וגם שם הוא הופך להיות רבי בנימין, שם הוא הופך להיות שם את רבי בנימין שמלווה אותו, והשום אנחנו קוראים לו. ב-1907 הוא עולה לארץ, והוא מגביל לפרסם מאמר מאוד חשוב שנקרא מסע הרב, מעין מניפסט. אני קראתי לזה מניפסט פנשמי, אבירם דייק אותי, שהיה קצת קודם המניפסט הפנשמי, אבל מעין קריאה לבוא אל המרחב בהושטת יד לשכנינו ויחד איתם לבחור לחיות פה. הוא עובר דרך כל המוסדות הציונים הרגילים, דרך כנרת, ונהיה פקיד במשרד הארץ הישראלי, ואז שם הוא מעורב בשתי דברים מרכזיים, הוא מעורב בשילוב של עולי תימן, מה שנקרא עליית יבניאלי, בתוך היישוב, ושם אולי עוד כובע של רבי בנימין עם כל היחסים האתניים, ליישוב הספרדי, ליישוב הישן שהוא הרגיש מאוד מחובר אליו, ולתימנים ולכל התפיסה שלו של יחסי כוחות אתניים במרחב, וגם הוא בעצם מעורב במחלקה לעיתונות ערבית, הוא כותב, הוא מפרסם, וזה גם מתקשר לכובע השני שלו שנדבר עליו, שזה הכובע של השותפות היהודית הערבית שנהיית דגל מרכזי במפעל חייו. אחרי זה באמת הוא חי פה בארץ בתקופה העות'מאנית, כבר אז הוא יוצא הרבה נגד הבדלנות של היישוב העברי והמדיניות שקוראת להשתמש רק בשמירה עברית ולהתעלמת מכל מי שבעצם נמצא פה באדמה ומנשלת. עם המעבר למנדט הבריטי הוא בעצם מבקר חריפות את הברית שנוצרת בין הציונות לקולוניאל, וזה גם הופך להיות דגל, הוא בעצם אומר, אני לא קורא, בואו במקום לכרות ברית רחוק עם מישהו מהגורם הקולוניאלי פה, יש לנו פה שכנים, בואו נפנה אליהם ויחד איתם נתנגד לקולוניאליזם, ובעצם הוא קורא לאיזשהו מרחב, ואולי מים בהמשך תתייחס לדברים שלו, הוא בעצם פתרון שהוא קורא לזה, בואו נייצר פתרון ליהודים בתוך מרחב פן שמי, פן ערבי גדול, שכל היהודים יוכלו להיות חלק ממנו. אז זה קצת באמת בתקופת המנדט הבריטי, אחרי זה תרפ"ט, מאורעות 29, זה איזושהי נקודת קריאה מאוד משמעותית מבחינתו לחיבור הזה בין יהדות לכוח, שהוא גם מבקר בצורה מאוד חריפה. ועם השואה בשנת 42, עוד כובע שלו הגיע, והוא מקים את קבוצת אלדמי, ושם הוא באמת אולי בא לידי ביטוי עיקרון מאוד חזק שלו, שזה הצלה מול גאולה. הסתכלות על הציונות כתנועת הצלת המונים, ולא כתנועה שהמטרה שלה להשיג רוב יהודי טהור במרחב. מלחמת 48, שבאמת אולי זה אחד מהדברים שרבי בנימין הכי מפורסם בשבילם, זה הסיפור של ההתנגדות לגירוש של כל הפליטים הפלסטינים בקריאה לשיבה. ואני חושב שהוא נפטר ב-56, ב-57, אז זה קצת רבי בנימין, כדי שיהיה אישור קו למי שלא מכיר. ועכשיו אנחנו באמת, אני רוצה קודם כל להבין אותך, נעמה, נכדתו, לדבר עליו קצת. אני מקווה שאני לא אאכזב, כי הוא נפטר כשהייתי בת 8. אז זה באמת העבוד שלנו דן, ממשלת ישראל, מה היא עושה? מפרקת את המשטרה.
חזרנו הביתה בתחושת מחנק ומועקה גדולה. הדלקנו מסגד, שתינו כוס יין והמשכנו תורדים. שנתיים. לבין גם חזרתי לספר שלך אבירם, רבי בנימין, נאמר ויאמר, ביקר בחלפות בדרג הפוליטי של מדינת הלאום, של מנהיגי הציונות, וצידד בהשתלטותו של היישוב במסגרת פוליטית ערבית רחבה. זה לא קרה. הוא גם חזה מלחמה ארוכת שנים, שתתבסס על השאיפה להרחיב את תחומה של המדינה היהודית, וזה קרה ועדיין קורה. הוקמה מדינה והייתה נכבה, ועדיין יהודים וערבים חיים כאן, יחד. קשה לומר מה יקרה בימים הקשים האלה, ומה היה קורה אילו חזונם של רבי בנימין חבריו היה קונה אחיזה. קולו של סבא שלי חסר, ושוב תודה, אבירם, שהשמעת את הקול הזה, ותודה על הערב הזה. תודה רבה. עכשיו נעבור לחלק המקור. העבודה שלך, איפה? המחשבות שלך. תודה, וטוב לראות חברות וחברים ואנשים שאני מכירה כל כך הרבה זמן אבל לא מכירה בכלל. אני רוצה, אבירם, להודות לך חברות חדשה יחסית, אבל שזו אישה חשובה, ועל ספר ועל ההזדמנות, על הערב הזה. אני אולי אתחיל יותר מהמקום שאני נמצאת בו, מהמקום הפיזי שאנחנו נמצאים בו כרגע. אני גדלתי ממש קרוב, בטח 10 דקות הליכה מכאן. הייתי פה בשבט צופים לא רחוק, והמשפחה שלי היא תל אביבית. איך אני מנסה להגיד את זה במילים עדינות, מאוד אדוקה בחילוניות שלה, בוא נגיד. והיכולת לשבת פה היום בגילי המופלג, אבל לא עד כדי כך מופלג, אבל לשבת עם אנשים שלא זכיתי בעצם בשום סיטואציה אחרת לפגוש, להכיר, לדבר, לחלוק פאנל ולהעמיק במשהו שהוא משותף. כן? אנחנו לא פה כדי להתווכח ולהתנגח, אנחנו פה כי יש כאן, נוצר כאן, ואבירם והשמאל האמוני, אני חושבת שחלק מהדברים, ואני חושבת שגם ארץ לכולם, אנחנו מדברים כאן על איזשהו מרחב, יצירה של מרחב חדש ואלטרנטיבי, שהוא לא מוכן ולא מוכן לקבל לא את הפרדיגמות ולא את הנחות היסוד ולא את המסגרות והגבולות שאנחנו רגילים לחשוב דרכם. הקטגוריות שנוטות מאוד מאוד להגביל ולצמצם אותנו, והן הרבה פעמים הופכות להיות שקופות. וקשה מאוד לראות מעבר אליהן, כי אנחנו לוקחות אותן כל כך כמובנות מאליהן, כאילו אין שום דבר אחר, וזה אין בלעדן, כן? זה מה שיש. וזה תפיסות בינאריות, בין אם זה קשור לנושאים מגדריים, בין אם זה קשור ליהודים ערבים, בין אם זה קשור למרחב, זה תפיסות שנוטות לקבע אותנו ולא לאפשר לנו להשתנות ביחד עם המציאות, שא' משתנה כל הזמן, וב' מפגישה אותנו כל הזמן עם אנשים ואינטראקציות ודברים חדשים. אז אני רוצה להתחיל מלברך כאילו את עצמי ואתכם על היצירה של המרחבים האלו ואת כל מי שנמצא כאן על כן, אני חושבת שזה דורש אומץ, כן? כי הקבוצה שיש פה היא קבוצה שהיא בכלל לא מובנת מאליה. אני חושבת שכולנו צריכים כאילו להכיר תודה על זה שאנחנו נמצאים פה היום. אני ממש שמחה לפה. הדבר השני שאני רוצה להגיד זה כמה מילים אולי על ארץ לכולם. ארץ לכולם, או שתי מדינות מולדת אחת, זו תנועה ישראלית פלסטינית. היא הוקמה לפני 11 שנה. אחד מהמקימים שלו יושב פה, נירון רפפורט. אנחנו תנועה שמנסה לקדם חזון מדיני אלטרנטיבי. חזון מדיני שבגדול במשפט אחד מבקש לקדם מציאות שמבוססת על שותפות במקום על הפרדה. זה אולי במשפט אחד. הרעיון הפוליטי שאנחנו מבקשים לקדם, אנחנו מנסים לתת לו איזושהי צורה, פרוגרמה פוליטית, כשאנחנו מדברים על קונפדרציה. אני חושבת שהמילה קונפדרציה יכולה לתעתע, אבל הרעיון הוא זה שיש כאן שני עמים שמרגישים שייכות, זיקה, אהבה ושייכות לכל המולדת. וזאת נקודה שהיא עוד דיסקריפטיבית, אנחנו עוד לא בשלב הנורמטיבי של מה זה אומר. אנחנו רק מנסים לתאר מה האנשים שחיים במקום הזה חשים כלפי המקום הזה.
אני חושבת שכבר פה יש אקט מאוד רדיקלי, כן? רק לתאר את המצב כמו שהוא. ומתוך זה אנחנו רואים, אוקיי, יש כאן שני עמים, שניהם יש שייכות וזיקה ואהבה וסנטימנט למקום הזה. אנחנו שמים את הערכים על השולחן, אני חושבת שערכים זה דבר שעכשיו סוף סוף עולה מחדש על השולחן, אבל הרבה זמן זנחנו אותו. אני חושבת ששוויון זה הערך הכי חשוב שאנחנו מנסים לקדם, ואנחנו מאמינים ולא מוכנים להתפשר עליו יותר. שוויון, כבוד לשני העמים, ובאמת התפיסה הזאת שאי אפשר לעשות כאן את ההפרדה, שאולי חלקנו חשבנו שהיא אפשרית מסיבות פרגמטיות, אולי חלקנו חשקנו ושאפנו אליה מכל מיני סיבות, כן? אנחנו יכולים לתת תיאורים שהם יותר באמת פרגמטיסטים מדיניים, ואנחנו יכולים לתת תיאורים שהם הרבה יותר קשורים לשנאה ופחד וטראומה וגזענות. אוקיי? וכל המכלול הזה אני שמה קצת בצורה אחת. ואנחנו מנסים להגיד, אוקיי, עם המכלול הזה של הדברים, איך אנחנו יכולים לדמיין חזון מדיני, שהוא גם רלוונטי, שהוא גם אמיתי, מדבר על מה קורה פה, כן? הוא לא מתייחס לתפיסת מציאות של שנות ה-80, וגם נותן לנו תקווה, נותן לנו כוח, נותן לנו חזון, נותן לנו איזושהי תמונת עתיד, שאנחנו יכולים לפעול לקראתה כדי להגיע לאנשהו. כי היום אנחנו הרבה פעמים, ואני חושבת שהמחאה מדברת על זה הרבה, עוסקת בפעולות פוליטיות, אבל אנחנו לא בדיוק יודעים לאן אנחנו הולכים ולאן אנחנו רוצים להגיע. זאת אומרת, אנחנו מתחילים לנסח עכשיו את המה לא, מה אנחנו נגד, מה אנחנו מתנגדים, ואנחנו לא כל כך עוסקים בלנסח את המה כן, לאן היינו רוצים להגיע, מה הערכים שחשובנו ליישם, ואיך עושים את זה, איך הולכים לשם ולאן הולכים. וארץ הכל ננסח חזון. חזון ישראלי-פלסטיני, חזון מבוסס שותפות, חזון מבוסס של שוויון, שמכבד את הקיום של שני העמים במקום הזה. זה ככה בכמה מילים על מה אנחנו ומי אנחנו. בהקשר הזה אני מרגישה שעבורי ארץ לכולם נתנה לי באיזשהו רגע שבו התכנסו כל מיני שיעורים וכוחות ואנשים ומפגשים שהכריחו אותי בעצם להגיע למקום שבו אני צריכה להתחיל לשאול שאלות מאוד מאוד קשות לגבי הזהות הפוליטית שלי. אני גדלתי בבית מאוד חילוני, מאוד תל אביבי, מאוד שמאלני, ציוני, הייתי אומרת. אפשר להגיד את המילה ככה. ובתוך הדבר הזה, שאלות לדוגמה של קולוניאליזם, בכלל זה לא יהיה חלק מהשיחה. ידעתי לדבר על כיבוש, אבל לא ידעתי לדבר לא על יחסי כוח, ולא ידעתי לדבר גם על השייכות שלי יש למקום ולמרחב הזה. זאת אומרת, אני מבחינתי, הפופיק של העולם היה פריז, ולא ירושלים. סליחה? בדיוק, זה בדיוק זה. ממש זה. זאת אומרת, יכולתי לחיות באיזושהי תודעה שבה אני יכולה להיאבק בעד ערכים ליברליים, ערכים של שמאל, ערכים של שוויון וצדק, תוך כדי שאני משמרת בתוכי כל הזמן תפיסות בלי לתת להם את השם הזה, גם של עליונות יהודית וגם של עליונות לבנה. והרגעים שבהם נחשפתי לזה שאני בעצם לא לוקחת ברצינות כל דבר אחר שהוא לא אני, כן? שהוא לא התפיסה הליברלית, השמאלנית, המערבית, שאני גדלתי בתוכה, כל דבר אחר היה נראה לי משהו שאני צריכה אולי להציל אותו, אולי אני צריכה לתקן אותו, אולי אני צריכה לעזור לו, אולי אני צריכה לסייע לו. לא היה שום רגע שבו, היה רגע, הגיע הרגע שבו הצלחתי להגיד, רגע, כאילו, הפלסטינים לא צריכים שאני אציל אותם. זה לא מה שהם צריכים ממני. מה שהם צריכים זה חירות ושוויון וחופש. ומה שאני צריכה זה שוויון וחירות וחופש. ובמפגש הזה הייתי צריכה לעשות סוויץ' של התנתקות מתפיסות עומק מאוד מאוד מקבעות ומגבילות, ובעצם לעשות איזושהי התמרה של תפיסת עולם חד משמעית, קודם כל שותפות, קודם כל יצירה של משהו משותף, של הכרה בזה שאם לא נעשה את העבודה הזאת במקום הזה ביחד, לא נוכל לעשות עבודה בכלל. ובית איזושהי הכרה בזה שלי אין את כל האמת. ובוודאי שלי אין את כל האמת כשזה מגיע לאנשים אחרים שהם בדיוק כמוני. לא ייתכן שאני אמשיך לדבר על שוויון, אבל ההתנהלות שלנו במציאות, ואני אומרת אני, אבל אני מדברת גם על המפלגות שאני הייתי חלק מהן, או התפיסות עולם והאנשים והמנהיגים שלי, אבל הפרקסיס ביום יום יהיה כל כך מנותק מהערכים האלו, באיך שאנחנו
מתנהגים אחד לשני. ובהקשר הזה, אני חושבת שהדבר שהוא מאוד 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 חשוב לי בערב הזה, זה החיבור בין החשיבות בחזון מדיני, בחזון פוליטי, בתמונת עתיד, בניסוח של איזה עתיד יש לנו פה במקום הזה, כי אני לא הולכת לשום מקום, ברור לי כמובן שהעם הפלסטיני לא הולך לשום מקום, אבל אני יודעת גם שאף אחד לא נאבק עכשיו על עתיד טוב יותר, כן? וזה קשור לצדק אקלימי ולצדק חברתי-כלכלי, ובוודאי לכיבוש ולסכסוך הישראלי-פלסטיני, ודמוקרטיה ומוסדות דמוקרטיים. אבל אני חושבת שהיופי פה, ואולי בזה אני אסיים, זה המסורת שאנחנו משתייכים אליה. זאת אומרת, יש היסטוריה, יש קונטקסט, יש כתיבה, יש הגות, יש מנהיגות, שבעצם ניסחה את הדברים האלו לאורך השנים, שאני לא ידעתי עליה. ואני הרגשתי מאוד בודדה ברגע שכל הדברים האלו נפלו עליי. ואני חושבת שרבי בנימין עבורי הוא איזשהו, נכנס לאיזשהו ארון ספרים שאני צריכה, בעזרתם של חברים רבים, שאני אוספת לאורך הדרך, לייצר בעצמי של איזשהו קנון אלטרנטיבי, שהוא לא מוכן לקבל את הדברים כמו שהם, בוודאי לא כשאנחנו יודעים שהם לא עובדים יותר. ודווקא החיבור הזה בין השאיפה והמחויבות לעתיד ערכי וטוב יותר כאן, ביחד עם החיבור לאיזושהי מסורת שהיא ברובה או נשכחת או לא כתובה או שבוטלה ודוכאה, וזה גם קשור לכל מה שקשור לנכבה, כן? במידה מאוד דומה, כן? אנחנו לא, או לארכיונים שאנחנו עדיין לא פותחים אותם, או זה חיבור שמאוד חשוב אני חושבת לעשות. אנחנו לא ממציאים שום דבר מחדש, אנחנו מנסים לייצר כאן איזושהי אלטרנטיבה. ופה יש איזשהו קו ואיזשהו רצף שעבורי הוא ממש חגיגה. אפשר להתחיל מאחד העם. אחורה. עוד יותר. בנימין לא אהב אחד העם. אבל אני, אולי אחרי נפתח לדיון, אני רוצה להגיד, קודם כל תודה רבה. שכחתי להגיד בעצם כחלק מהרעיון הזה של להחדיר, לשים זרקור ולהחדיר לפנתיאון את רבי בנימין, אז אנחנו בעצם קצת מציגים רעיונות שקורים היום, שהולכים ברוחו. ובאמת, אולי שהצגתי את החיים שלו, פתאום הבנתי שזה הדבר הכי חשוב, שכחתי להציג, ששנות ה-20, 30, 40, רבי בנימין בעצם היה שותף בתקופת המנדט בהתארגנויות דו-לאומיות. ברית שלום, קדמה מזרחה, אז זה באמת אולי קצת ההיסטוריה שמה היא מדברת עליה שיש להאחז. היום יש לנו גם פתאום שיח על התארגנות דו-לאומיות, ואפשר בעצם לייצר לו מיתולוגיה בחזרה אחורה, והיסטוריוגרפיה חדשה ואחרת לחזון ולסיפור הזה. עכשיו אני רוצה שנלך קצת למעגל זהות אחר של רבי בנימין, ואני אציג את מנחם נאבט, שהוא בוגר ישיבת פונוביץ', והוא עמית חוקר במכון אסטרקלריה. יש לה עמית חוקר? מכון של חילוניות, ליברליזם, פוסט-חילוניות, צבאיתן. איזה מכון? אסטרקלריה, כחלק מבניות. ואולי אני אתן לך עוד רגע לתת לך את העברות שלך, אבל אני חושב שהפעם זה כזה, דיברנו קצת על רבי בנימין עם הפנים החוצה, אבל לרבי בנימין היה גם תודעת תפיסות אחרות, והוא אתגר מאוד את השיח פנימה, ביחס לציונות, ביחס לחרדיות, אבל באיזושהי נקודה, וכאן אני אבין אותך לדבר מנחם. סליחה, מה שלך בבקשה? מנחם נאבט. מנחם? נאבט. נאבט? נאבט. נון א' בטח. אני רגיל להיית את זה בכל פגישה עם כל פקיד בנק, לא נונה. חשבתי שאתם רוצים לשאול מאיזה פלג של חולים. פרשייה. טוב, אז אני באמת לא האדם המעניין, מי שמעניין זה אווירה וחמידין. אני רוצה לומר משהו שנוגע בי אישית. מחשבות שיש לי, ראשית אני חייב לומר שאני קצת מבויש לדבר ככה בפני גדולים ובפני זקנים וגדולים ממני. אני צעיר, אני לא מיומן ולא... ותודה דבר ראשון לאבירם על הספר הנפלא. זה ספר באמת נפלא מהרבה בחינות. דבר ראשון הוא חושף את דמותו של רבי בנימין, דמותו הנשכחת, ואת זה חייבים לומר.
היא באמת דמות נשכחת, לא שומעים עליה יותר, אני מעדיף להתבטא כך, ואתה החזרת אותו לשיחה. ולא רק שהחזרת אותו לשיחה, הספר הזה הוא נפלא. הוא באמת ספר שמגולל את הרעיונות האלה בצורה טובה מאוד וקולחת, אבל בעיקר מייצר בהם שיטתיות, שלי למשל כאדם ששמע פה ושם על רבי בנימין, אבל לא הייתה לי היכולת לגשת על הדברים בצורה כזאת, ובאמת ארגנת את זה בצורה גדולה, וגם הוספת משלך. טוב, אז אני אתייחס לזה דרך אי ההיכרות. זאת אומרת, אני כמו רבים אחרים לא ממש מכיר את רבי בנימין. אני מכיר את זה עכשיו דרך אבירם. אני שמעתי פה ושם כמה דברים. דרך אגב, ההיכרות הטובה ביותר שלי עם רבי בנימין זה העובדה שאני גר בירושלים ליד שכונת בית הכרם, והגינה שאני מוביל אליה את ילדיי מפעם לפעם, היא נמצאת ברחוב רבי בנימין. ממש, אז כל פעם שאני נכנס לרחוב הזה אני חושב עליו ואליך. אז טוב, לענייננו, אני רוצה, תרשו לי להיות טיפה פרובוקטיבי, אני אומר שאני ביישן, אבל אני רוצה באמת, אני נותן רשות לפניכם. תגיד מה שאתה רוצה. מה? תגיד מה שאתה רוצה, לא אכפת לי. כן, אני באמת, אני רוצה להיות פרובוקטיבי במובן מסוים של לנסות לערער טיפה איזה שהן מוסכמות, ובעקבות דמותו של רבי בנימין, בעקבות איך שהיא עולה בספר, ולומר כמה מחשבות שיש לי. אני אתחיל במשהו מסוים שתפס אותי אתמול. אני ראיתי איזשהו סרטון שבה היוצרת, אני לא זוכר איך קוראים לה, היוצרת של, סליחו לי שאני בור, היוצרת של הסדרה שהתפרסמה עכשיו, חילוניות. אז ראיתי איזשהו ראיון קצר איתה על הסדרה, ואז היא בעצם אומרת, בגדול, אני לא זוכר בדיוק את המילים, אבל בגדול, אנחנו עכשיו כאן במאבק על החילוניות. בעצם איזושהי חשיפה של הסדרה, ומטרתה של הסדרה היא להציג את אם אפשר לומר, את האתוס של המאבק, האתוס של המחאה הפוליטית שקורית כעת, והיא אתוס של, פשוט של מאבק על חילוניות, מאבק על חילוניות ליברלית במדינת ישראל, ומאבק על הסדר הליברלי חילוני במדינת ישראל. וזאת מטרתה גם של הסדרה. זה קצת הפתיע אותי לשמוע את הדברים בצורה כזאת. זאת אומרת, אני מכיר הרבה מחשבות כאלה, אני יודע שזה עומד מתחת לפני השטח, או מעל לפני השטח בשיחות ידידים, אבל אז כאן זה ממש עומד על השולחן בפרונט, וזה מאוד תפס אותי. לא יודע למה, זה תפס אותי. עכשיו, זה לא הפתיע אותי שכך חושבים. אני יודע שזה באמת כך, בהרבה מדינות והרבה מפעולות המחאה סובבות סביב הדבר הזה. ועם זאת, זה עדיין הפתיע אותי המסגור הברור הזה. עכשיו, אני אומר איפה זה קצת תופס אותי. וכאן אני אתקשר גם לדמותו של רבי בנימין. תסלחו לי שאני אומר אני לא מעניין, אבל זה לצורך הרעי. אני מתחילת, בהתחלה כשהממשלה הנוכחית עלתה לשלטון, אז הרגשתי חוסר נחת מאוד מאוד גדול, ורצון לפעול די קריטי. והסיבות הן היו פשוטות לי. זאת אומרת, הסיבות של עליית ממשלה שמקדמת רעיונות ופעולות של נישול והתעמרות ופשיזם ולאומנות ודברים כאלה. ועכשיו, מה שקרה בעצם עם המחאה, תרשו לי להיות קצת ביקורתי. אני יודע שאני בתל אביב, כאן אני לא... תזרקו עליי, אבל אני... מה שהפריע לי קצת, זה שמתחילה הייתה מחאה,
המחאה הצליחה לקרום עור וגידים בצורה מאוד מאוד משמעותית כשהתחילה הרפורמה המשפטית. ואז זה הפך להיות איזה מין סיפור מאוד מאוד חזק שמוציא את כולם לרחובות, ובעצם לאט לאט גם נחשף הסיפור התת-קרקעי שבסוף צף ועולה, אבל זה הסיפור של מה שדיברתי, על מה שראיתי בסדרה, זאת אומרת, של החילוניות, או אם אפשר לומר, הסדר הליברלי במדינת ישראל. עכשיו אותי זה מעט אכזב, לא בגלל שאני לא בעד הדבר הזה. אני אומר לכם, אני בעד סדר ליברלי במדינת ישראל. אבל, לא מפחד לומר את זה, אבל מה שהיה קשה לי, ועד עכשיו קשה לי, ולכן קשה לי גם ליטול בזה חלק באופן מלא, זה בעיניי עירוב של עיקר וטפל. זאת אומרת, בלבול בין עיקר וטפל. כאשר מטרה פוליטית של שמירת סדר ליברלי, שבסדר, אני עוד מעט אקריא איזשהו קטע שסימנתי לעצמי פה, הופך להיות החזות של כל המאבק הפוליטיקה, בשעה שאמור היה להיות, לפחות בעיניי, מאבק פוליטי הרבה הרבה יותר מוקדם והרבה יותר משמעותי, שהוא מאבק על, אני יכול לומר, על דיני נפשות. עכשיו, איפה זה פוגש אותי ביחס לדמותו של רבי בנימין ולהגותו? אני חושב שחלק בלתי נפרד מהסיפור הזה, וכאן אני חוזר ואומר, אני אהיה קצת פרובוקטיבי, אם תסלחו לי. אני חושב שחלק גדול מהסיפור הזה קשור באופן אינהרנטי לחילון. מה זאת אומרת? הריבונות, המושג של ריבונות, הוא מושג חילוני. בעולם של התורה והמצוות אין ריבונות לבני אדם. ריבונות היא של אלוהים. אלוהים הוא ריבון על כל הארץ. ההמצאה של מושג הריבונות, ולכן גם ההמצאה של מושג של ציונות, שמה שעומד במרכז שלה זה מושג הריבונות, זה מושג חילוני מובהק. זה מושג שבא להחליף את האלוהים של התורה והמצוות. זה אלוהים חדש. עכשיו, המושג הזה הוא המושג שהופך להיות היום נחלתה של, למשל, שהממשלה הנוכחית בצורה מאוד מאוד חזקה, כן? אבל עלייה להר הבית, אנחנו צריכים להראות ריבונות. בכל דבר, צריכים להראות ריבונות, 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 ריבונות. זה הדבר שאנחנו שומעים בכל מקום, ריבונות. כן, אתמול קבר יוסף, ובכל מקום אנחנו דרישת הריבונות, ולכן הנישול המתמיד בשם הריבונות, וכמובן... משילות. מה? משילות. משילות, הריבונות, כל העקרונות האלה. עכשיו, אני חושב אני שוב רוצה לדבר על ההפרדה הזאת שעושים דתיים, חילונים, או ליתר דיוק, דת וחילוניות. זה לא שבמחאה אין אנשים דתיים, יש אנשים דתיים, אז לכן זה לא דתיים וחילונים, וזה לא שבממשלה הנוכחית אין אנשים חילונים, יש הרבה מאוד. אבל יש איזה מין חלוקה כזאת שברור לכולם. דרך אגב, אני בשבת לפני כמה שבועות הלכתי לבית הכנסת בנחלאות, איפה שאני חזן באופן קבוע, והייתי מוכרח לעבור דרך המחאה שהתקיימה פתאום בשבת. אז אני עובר ופגשתי בדרכי את מרב מיכאלי, עומדת וצועדת ואומרת לי שבת שלום. אמרתי לה, שבת שלום, אבל יש פה הדרת דתיים. זה לא, כאילו, באיזה מובן הדרת דתיים? זאת אומרת, הייתה לי התחושה יותר מכל שההפגנה בשבת היא הפגנה שאומרת, אנחנו אנשים לא של שבת. ואני לא יודע אם זה מודע, אני לא יודע אם זה מכוון, אני לא חושב גם שזה מכוון אצל רוב האנשים, אבל זה אומר משהו מאוד מאוד עמוק. עכשיו, זה סתם אנקדוטה, אבל מה שאני רוצה לומר דרך זה התפיסה הזאת שכאילו דתיים בצד נמצאים בצד הלאומני, לא ליברלי, פשיסטי וכו' וכו', חילונים נמצאים בצד השני, היא תפיסה בעיניי שהיא
מעוותת. זה לא שיש, הרבה, אם אנחנו פה בקטע של השמאל האמוני, אז השמאל האמוני זה איזשהו צירוף של שני, לכאורה איזה צירוף כזה בינוני כזה של שני מגמות שנתפסות בציבור כמגמות קצת סותרות, אבל יש כאלה שמצליחים להיות גם וגם, אנשי גם וגם כאלה. אני לא חושב שהסיפור הזה הוא סיפור של גם וגם. הנושא של הריבונות ושל העוצמה האלוהית שיש בריבונות הוא נושא חילוני. והוא הגיע לאנשי הציונות הדתית דרך החילון, דרך הציונות החילונית. עכשיו, מה שקורה פה זה הפיכת, זאת אומרת, הגולם קם על יוצרו, ולמה אני אומר את הדבר הזה? כי לא לחינם, וכאן אני חוזר בתחילת דבריי, לא לחינם המחאה כמעט ולא עוסקת בנושאים האלה. לא לחינם. הסיבה היא בגלל שהחילוניות לא יכולה לערער על האלוהים שעליו היא עומדת. לא הבנתי את המשפט הזה. אני מתכוון לומר שאלוהי הריבונות זה אלוהים חילוני. עכשיו, אם המחאה תנסה לבטל את האלוהים הזה, אין לה הרבה זכות קיום. זאת אומרת, בסופו של דבר זה מה שמקיים אותה כאן. זה הכוח שמקיים אותה כאן. דמוקרטיה ליהודים, בוא נשים את זה. כן, טוב, את ממקדת את זה פוליטית ואני מנסה אבל לדבר טיפה רעיונית. ועכשיו, מה שאני רוצה לומר דרך זה שאני חש שהמחאה בסופו של דבר כאן היא סוג של מחאה של משבר קיומי של החילוניות. היא לא מחאה על החילוניות, היא משבר קיומי של החילוניות, ויש בעצם יש איזשהו אל של החילוניות, כן, שוולטר בנימין מדבר עליו, דרידה מדבר עליו, יש אל אלוהים, או במובן שקרל שמיט מדבר עליו שיש הכרעה אלוהית, זאת אומרת ההכרעתנות, הסמכות של המוסד הליברלי החילוני היא סמכות אלוהית, והיא סמכות שנטולה מתוך התיאולוגיה. ואני חושב שהמצב כיום הוא מצב שבו, המצב המיסטי הזה, לפי הביטוי של מישל דה מונטן, המצב המיסטי הזה נחשף במערומיו. זאת אומרת, היהדות החילונית במדינת ישראל מרגישה פתאום את קווי השבר של הדבר הזה, את הערעור היא נחשפת, הייתי אומר, היא נחשפת לעצם העובדה שיש פה אלוהים. שהסדר הליברלי הוא לא איזה מין טבולה ראסה כזאת של כל אדם רנדומלי ברחוב. יש אלוהים מאחורי הדבר הזה. והאלוהים הזה מבקש להחליף אלוהים אחרים. עכשיו, זה בעיניי קצת הסיפור פה, אני לא יודע אם תסכימו או לא תסכימו, אבל אני רוצה עכשיו לומר את זה בקשר לרבי. אבל זה חשוב, זה מציג אותם כמאמינים. בוודאי. חילונים סוף כל סוף מונחים על השולחן שהם מאמינים. שלהם, נכון. אבל המשבר הקיומי שאני מדבר שמובאות כאן, שכותב רבי בנימין, והוא כותב כך: למה עזב הכותב את הדרך הכבושה של גוף ראשון ובחר בגוף שלישי? כשאדם חוזר 100 פעמים ואחת על המילה אני, הוא יכול להתאפס ליוהרה. ואולי זה הטעם. האדם רוצה לראות עצמו כבלתי מעוניין, כגוף זר. הוא רוצה ליצור דיסטנס בינו לבין עצמו, לשפוט על עצמו באופן אובייקטיבי לגמרי, לא להתפעל ביותר מהישגיו, וגם לא להתחמק מלראות את פגמיו הוא. עכשיו, אני את הקטע הזה חושב, ובכלל, הפרק הזה עומד על הנקודה הזאת בצורה יפה מאוד, אבל אני לוקח את הקטע הזה, ואני חושב שהוא קשור מאוד לסיפור כולו. הנושא הזה של יוהרת האני, ואני חייב לומר כאן, האני, הסובייקט המודרני הזה, הסובייקט שמאז דקארט הוא האני החושב, הוא עומד במרכז ההוויה המודרנית כאלוהים גדול, אז הדבר הזה, יש עליו בדיוק יש ניסיון לערער. האני הזה, ואנחנו נפגשים כאן בחודש אלול, ואני מתחבר קצת לקונספט של האירוע. אם יש משמעות לסליחה, לבקשת סליחה, לוידוי שאנחנו אומרים כל יום בסליחות, זאת המשמעות של היכולת
שלנו כבני אדם לשים את האני היהיר הזה טיפה בצד. היכולת לומר אשמנו, בגדנו, ולומר את זה דרך וידוי, זאת אומרת לפני השם, זה בעצם לומר, בסוף תפילת נעילה אנחנו אומרים את זה במפורש, האדם הוא כלום, הוא הבל, הוא לא שום דבר, אבל ותכירהו לעמוד לפניך. והלעמוד לפניך הזה הוא ביטוי של זהות אנושית, שיש לה משמעות, אבל יש לה משמעות לא מתוך האני הגרנדיוזי והמנופח הזה, אלא מתוך היכולת שלה לעמוד בפני אלוהים, ולכן היכולת שלה לעמוד בעולם בצורה צנועה יותר. עכשיו, אני אומר את המילה צניעות, כי אני חושב שזה שוזר את כל הספר, למרות שאתה לא אומר את זה במפורש, אני חושב שזה שוזר את דמותו של רבי בנימין. הצניעות והענווה, שזה אידאל דתי, כן? ושאני חייב שוב לומר, המודרניות החילונית ערערה על האידאל הזה שוב ושוב. הענווה נתפסת בעיניה כביטול העצמי וכאיזושהי רכרוכיות שאין בה יכולת לקחת את גורלי ביד. וזה חלק מהסיפור הזה של הדרה. והיכולת של רבי בנימין לשמוע את קולם של אחרים, ואחרים זה ערבים שיושבים פה, וזה הקולות של יהודים אחרים, בעיני האני הציוני החזק, המזרחי למשל. היכולת הזאת להקשיב לדברים האלה, היא מגיעה מהנמכת עוצמת הלהבות של האני הזה, כן? ואני רוצה לקרוא, הנה, סימנתי לעצמי בעמוד 284. אחד הדברים שרבי בנימין עסק בהם בצורה מאוד חזקה, זה על האתוס של הציונות. ורבי בנימין ביקר מאוד את העמדה הציונית שעסוקה יותר מדי בניסיון לבנות כאן ציונות שהאידיאל של בניית מדיניות ריבונית ציונית בישראל היא האידיאל הגדול שלה, ובמקום זה רבי בנימין דיבר על כך שצריך לחזור לאיזשהו אידיאל ציוני של הצלה, ובמיוחד בתקופת השואה. ואני חוזר כאן לדבריי בהתחלה, כשדיברתי על ליברליזם קצת. הליברליזם לא מוזכר כאן, אבל אני אקרא את הקטע הזה. הקטע הזה אומר כך: יש לנו גם היאבקות חמורה ומרה שנייה, גם בפנים. וכאן בקטע הזה רבי בנימין בעצם תוקף את אותן עמדות שלא חברו באופן אקטיבי וחזק להצלת היהודים באירופה. אז יש לנו גם היאבקות חמורה, גם בפנים עם אויבים קשים אשר בתוכנו. מי הם בהקשר הזה? האגואיזם, הנוחיות, אהבת הבצע או חמדת הכבוד, אי הרצון לסבול סבל של ממש בשביל האחים אשר במרחקים. איש אל ביצעו ואל עושרו, כל השטח הזה שאני קורא לו ברמודה שבפנים. ודאי שיש יהודים טובים הרבה לאין ספור, ודאי שהם כעסו על המרצחים והיו מוכנים לדון אותם בכל 4 מיתות ביתים. אבל כמה מיהרו היהודים הטובים האלה להחליט שאין מה לעשות? כמה מיהרו להשקיט את מצפונם ולהרגיע את ליבם ורוחם ולהסיח את דעתם מכל פעולה? וזה בעיניי קטע מאוד מאוד חשוב, ואני נקשרתי אליו בגלל היכולת לזהות אני חושב שזאת נקודה מאוד חשובה, היכולת של לזהות בין אגואיזם, נוחיות, אהבת בצע וחמדת הכבוד כדברים המרכזיים פה בסיפור של אי ההירתמות להצלה. כן? אני אסיים את הדברים רק בקריאת קטע האחרון, שהוא בעצם קטע... אולי הקשר שההירתמות להצלה כיהודי אירופה, בשואה. כן, כן. וכאן אני אקרא קטע האחרון שמדבר גם בהקשר של הציונות הלאומית כוחנית שאותה ביקר רבי בנימין. מאותו הקשר, ואני אקרא את הקטע האחרון, הוא בעמוד 310 שציינתי לעצמי כאן. שוב הם מבצעים את התועבות כדי לבאר את הרצח, אלא כדי להרבות את הרצח. אידיאולוגיה חדשה באה לעולם. הרצח נחוץ לשם מטרה מדינית. אם העולם הגדול יראה כי גם הידיים שלנו הן ידי עשיו, כי יד ושם לנו גם בין המרצחים, אם מיד ייבהל העולם הגדול וירתה לאחור, והספר הלבן כליל יחלוף. אם ירבו חללים מערב ואפילו מיהודה, יבקשו מוצא אחר.
פתרון אחר, עם ישראל ישמור על לא תרצח שלו, כשומרו על תורתו, קדשיו ומקדשיו, אידיאליו, יהודו לגאולה שלמה. זהו, אני אסיים בקטע הזה, אני חושב שהוא מסכם קצת את המחשבות שניסיתי לומר. תודה רבה. הייתה לנו ביקורת על כל עניינים, מה שתרבות, הייתה לנו ביקורת על חילוניות, כמייצגת ריבונות וכוח, שמובן למה אנחנו בשמאל האמוני מחברת ושרוצים עיניים ברבי בנימין. ואני רוצה עכשיו להזמין את חתן שלך, את אבירם, גם להגיד את הדברים שלו, להגיד ולקרוא. שהוא אנטי מאוד מאוד גדול, אמרתי זה אני לא מכניס, גם מסיבות של כיף ודברים אחרים, אבל היה לי איזשהו אנטגוניזם לנטייה, היה נראה לי שלא סתם הארכיון הציוני רוצה שזה מה שיהיה בפועל. כשהוצאתי את העניינים של נר והתביעה לשבעת החוקים, איכשהו זה פחות היה הנושא המוחש. עכשיו, קודם כל, אני רוצה לומר תודה גדולה גם לדביר ולרועי שעמלו על הארגון של הערב הזה, וגם אני חושב שהספר מתחיל לפעול את פעולתו בעולם בדיוק ברגע הזה שהוא נקרא, כן? הוא מקבל איזשהו הד, וזה באמת היה... קודם כל נורא שמחתי לשמוע את שניכם על הדברים. ואני אנסה איכשהו לקשר בין הדברים שמאיו ומנחם אמרו, גם על המקום של ערעור פרדיגמת ההפרדה, וגם על המקום של הביקורת על האג'נדה החילונית, שבאה לידי ביטוי הן בסדרה, ופה נגעת בנקודה הרגישה שנדבר עליה אחר כך, אבל... והן ביחס אבל באופן כללי על הביקורת מושג הריבונות. ואני אתחיל ממקום דומה למה שמאי התחילה לדבר עליו, הוא אולי מה הגעה שלי לרבייה, ואני חושב שבאיזשהו מקום זה ייגע גם בדברים של מנחם. אני גדלתי, ההורים שלי נמצאים פה, אני גדלתי בבית שהוא שמאל ציוני דתי, של מימד. כך שהורגלתי באמת מימיי הראשונים להיות בעמדת נגד בתוך מערכות החינוך שבהם גדלתי. כלומר, להיות באיזושהי עמדה ביקורתית כלפי המסגרת המוכרת למול תהליך הסוציאליזציה שלי, היא דבר שהיה מוכר לי מאוד. אבל אני חושב שלתפיסות של שמאל ציוני, של מימד, היו מגבלות שעבורי, כמי שגדל בשנות ה-90, כמי שגדל לאחר אוקטובר 2000, הם פשוט הפסיקו להעניק מענה. הם שיחקו במגרש שהוא מאוד מאוד מוגבל, וזאת העובדה שעבור ממד, מי שקובע את עבודתו היה בושמי. והשיח התנהל בתוך מסגרת שבעצם הכריזה מראש קיבלה את גבולות הגזרה של הציונות הדתית כגבולות הגזרה שבהם מתחוללת פוליטיקה ישראלית. כלומר, המתנחלים הם אלה שמייצרים משהו מסוים, וכל הפוליטיקה הישראלית נגררת אחריה. והדבר הזה מותיר בערפל כמעט את כלל חלקי החברה הישראלית. כן, יש דבר ברגע עכשיו, במה זה בא לידי ביטוי? בעובדה שנגיד, אני למשל כנער ידעתי לצטט את כל פסקי ההלכה שדיברו על האפשרות למסור שטחים תמורת שלום. ידעתי לצטט חוברות שלמות שהוצאו בנתיבות שלום, אף שעל מצווה מן התורה, סימן שאלה, ואני זוכר את התכתובות עם הרב חיים דוד הלוי, עם הרב עובדיה יוסף, שעכשיו צריך לזכור שכל הפסיקות הללו דיברו על, הם אף פעם לא ניסחו עמדת שמאל, הם אף פעם לא ניסחו עמדה פוליטית משמעותית, אלא
הותירו את השיפוט למומחים, ככה על פי פסקי ההלכה, גם פסק ההלכה של הרב עובדיה יוסף, הדמות היחידה שבאמת התגרה את שיח האזרחות, בהקשר הזה שאגב הייתה מבקרת תדיר בכנסים של נתיבות שלום, היה הרב אליהו בקשי דורון, זכרו לברכה, שבאמת היה אפשר דווקא ממקום אחר, ממקום של מתיחת ביקורת על חוק נישואין וגירושין, דווקא שם הייתה ניכרת עמדה אלטרנטיבית למושג האזרחות. כן? כלומר, הפסיקו לקיים את הדת, בעצם הדת היא בסיס הלגיטימציה של הלאומיות החילונית, והלאומיות החילונית הישראלית מוכרחת, חייבת את הדת כדי לייצר את בסיס הלגיטימציה שלה, זה יוצר בעיות אזרחיות, תשמטו את הדבר הזה, תורידו מהרבנות את הנטל הזה. אבל אני חושב שבפסק של הרב עובדיה למשל זה לא נמצא, הפסק של הרב עובדיה הוא פסק מימדניקי טיפוסי לצורך העניין. ובאמת, ברגע שאתה אז לכאורה, כנער אתה מתמודד עם אידאל ארץ ישראל השלמה ולנסות לייצר איזושהי עמדה כביכול ליברלית יותר, שמאל אמוני במובן של כביכול פשרנות, הפרטה של הדת שלא מזיקה, יש את הפוליטיקאים שיודעים מה לעשות, ויש את הדת שנעשית בבית הכנסת, ואין לה דבר להגיד על הפוליטיקה. והרגע הזה של, במיוחד אחרי אוקטובר 2000, והתזוזה, כן, התזוזה ימין, כן, המדיניות שמוביל ברק, מדיניות האין פרטנר, ולמעשה חוסר המענה שמימד נשארת אליו כלפי המגמות הללו בחברה הישראלית, הופך להיות כזה דבר שאין במימד תשובה פוליטית. ובהקשר הזה עולות הן תנועות שאני בהתחלה נטיתי אליהן, אבל דווקא המימדניקיות שלי, נגיד את זה ככה, לא אפשרה לי להיות שם עד הסוף. אני אומר את זה לחיוב, כן, למשל. הרב מנחם פרומן, שנתפס כמי שמציג אלטרנטיבה, אבל בסופו של דבר אני ראיתי אותו מוחא כפיים להתקפות האלימות של צה"ל בעזה. או תנועות כמו ארץ שלום, שראו בבית נחלויות לב הפתרון, כן, כלומר, במובן הזה הם הראו על פרדיגמת ההפרדה מבחינת הדמיון המרחבי שלהם, אבל בלי תשתית של עקרון שוויון שעליו מאי דיברה קודם. בהקשר הזה הגעתי לרביניאני, או רבי בנימין, אני אדבק בגרסת המשפחה כרגע, של איך לקרוא את הרייש בשם. אבל אני חושב שמה שרבי בנימין מציע הוא, ואני חושב שפה נמצאת הרלוונטיות שלו, במובן הזה הוא חורג באופן רדיקלי מהמסגרת של השמאל הציוני שבו גדלתי, זה מצד אחד את העוגן של תורה ומצוות לא כמשהו שיכול להתפשר עם מסגרת ליברלית, אלא מקום שיכול לבקר באופן חריף את המודל של ריבונות לאומית ואידאל של טוהר, כן, האידאל שקודם על ידי מי שהיה מעסיקו במשרד הארץ ישראלי ביפו, ארתור רופין, שמקדם את התפיסה של כיבוש הקרקע, כיבוש העבודה, או במילים אחרות, הרפרטואר הקולוניאלי התיישבותי, יצירתו של מרחב מטוהר מנוכחות פלסטינית, כלכלה מטוהרת מנוכחות פלסטינית, ולמעשה כנגד העמדה הזו, רואה בתורה ובמצוות מסגרת שמאפשרת לחשוב על קיום קולקטיבי יהודי בתוך מרחב שאיננו ריבונות יהודית טהורה. ומצד שני, העמדה הזאת לא נותרת עמדה תיאולוגית פוליטית בלבד, במובן הזה שהיא נותרת מופשטת, אלא שהיא בכל צומת, כן, ופה גם צריך, אני חייב לומר שאחד הדברים שהיה חשוב לי להראות, והיה, אני לא אכחיש שבתהליך הכתיבה יש מימד, אני חושב שקשה שלא לראות את זה בספר, יש מימד של הזדהות מאוד עמוקה שלי עם רבי בנימין, אבל היה לי מאוד מאוד חשוב, אני חושב
הפרק שהיה לי הכי קשה לכתוב. אני רואה שבכתיבה הזה, אני לא יודע עד כמה זה... הפרק שהיה לי הכי קשה לכתוב היה הפרק על התימנים. על התימנים. כי למעשה, רבי בנימין הוא חלק, הוא גורם בתוך הממסד שאחראי לרגע הראשון של הפרולטריזציה של מזרחים בישראל. זה אולי, עליית יבניאלי היא הדבר הראשון שמייצר את הדבר הזה. עכשיו, סליחה, זה לא ברור. עליית יבניאלי זה למעשה העלאה של יהודים תימנים בעקבות עלייה מוקדמת יותר שמתרחשת כבר ב-1908, שרופין מנסה לקדם על מנת לקלוט את התימנים כפועלים טבעיים במושבות, על מנת שיאבקו עם הערבים על התפקיד מהסדר הנמוך יותר של כיבוש העבודה, ועוד שכיבוש הקרקע ייועד לפועלים האידיאליסטים האשכנזים. זה דבר שגם קשור לשיח הגזע, שרופין הוא אחד מאדריכליו, שבעצם מפריד בין שמים וארים בתוך העולם היהודי, בין אשכנזים הארים והספרדים שמים. ורבי בנימין בסופו של דבר הוא חלק מתוך התהליך הזה. והוא אמנם, מבחינת תודעתם של תימנים, הוא הדמות הטובה בסיפור, כן? הוא נבחר כנציגם לאספת הנבחרים ב-1920, במקום ה-12, מבלי ידיעתו, וכן הלאה. במכתבים ששולחים אליו גם מאוחר יותר, הוא נחשב ידיד התימנים. ולמה אני אמרתי את כל זה לרגע אני כבר בשטף הדיבור שלי אמרתי שבכל צעד הוא הביע עמדת נגד, אבל הדבר הזה לא נכון, כי מאוד חשוב לי גם לדבר על המגבלות שלו, כי הדבר הזה הוא בעיניי חשוב גם להציב גם אותו. אני חושב שלמשל, ההקשר של התימנים, או ההקשר שדבר נוסף שהיה חשוב לי להראות, זה מכתב שנשלח אליו על ידי חמדי אל-חוסייני, מי שעומד הוא ראש מזכירות הארצות הערביות בליגה האנטי-אימפריאליסטית, ארגון שקם בשנות ה-20 כחלק, כתשתית להתארגנות אנטי-קולוניאלית גלובלית רחבה. וחמדי אל-חוסייני שולח לו מכתב, מתורגם לעברית, שבו הוא מדבר על למה הם שוללים את הצהרת בלפור, למה הם שוללים את הציונות, ולמה הם רואים ביהודים בני ברית ברגע שהם ינטשו את הצהרת בלפור. עכשיו, כל הדברים האלה, רבי בנימין כותב אותם באותם שנים. אבל ברגע שהוא צריך לפנות לחמדי אל-חוסייני, ברגע שהיד מושטת, היד נותרת באוויר, במובן הזה שהוא מפרסם מכתב פתוח בדבר, הוא אומר, רגע, אני יודע שזה מעלה אתגרים מצד הנישול, הוא מספיק עם אינטגריטי בשביל להגיד את זה, אבל ברגע שאתה אומר פלסטינים, זה מפחיד אותי כי הגבלת עלייה. כן? זה עכשיו, השאלה היא, למה לא ליטול את הפוטנציאל המאוד חזק שיש במכתב הזה שחמדי אל-חוסייני כותב לו, ולהפוך אותו למשהו... זו שאלה שהייתה מבחינתי, שאלה שהיה חשוב לי להציב אותה, ולהראות איפה גם המגבלות, אבל עם כל זה, כן, אני חושב שאולי הרגע החשוב ביותר, כן, שזה 48, וזה התביעה לשיבת הפליטים, זה הרגע שבו יש לנו את העמדה שבו התיאולוגיה הפוליטית שמנוסחת, זאת שיוצאת כנגד הלאומיות החילונית, בגלל שהלאומיות החילונית משמעה אידאל של טוהר ואידאל של כוח מוחלט, כן? לא שותפות בכוח. אז מה שהפועל היוצא של זה הוא גם עמדה בלתי מתפשרת ביחס לתביעה לשיבת הפליטים. ואני חושב שהדבר הזה כבסיס למחשבה, ושם הוא גם יוצא בחריפות, כן? הוא במאמריו בנר, על אף שבן גוריון הוא אחד מהקוראים של נר, הוא לא מוכן לקרוא לבן גוריון בשמו. מבחינתו בן גוריון הוא ראש מדינת בילטמור, כן? הוא ראש המדינה שנוצרה על שלילתה של האופציה הדו-לאומית, על ידי גירוש ועל ידי מניעת שיבה. כן? היא לא יכולה להתקיים. אז
הרגע היחיד, ופה אני חוזר לפינג פונג שאני מנסה לעשות בין רבי בנימין והדרך שלי אליו, אני חושב שזה הרגע שבו רבי בנימין הופך להיות משמעותי לכאן ועכשיו. כלומר, שהמחשבה על דמוקרטיזציה מהרגע הנוכחי איננה יכולה להתקיים בלי חזרה לרגע הקולוניאלי הראשון, כן? הרגע הקולוניאלי המשמעותי ביותר, כן? כמובן, הנכבה היא מתמשכת לא רק מ-48 והלאה, היא גם מתמשכת אחורה, כן? תהליכי הנישול מתחילים כבר ב-1882. אבל ברגע המשמעותי ביותר, הרגע שהופך להיות גורף, מבחינת רגע ההתחלה של יצירתה של מדינה שמושתתת על עליונות יהודית, כי העליונות היהודית מתאפשרת כתוצאה מהגירוש ממדינת השיבה. אז הרגע הזה הופך להיות עוגן שהוא גם מאפשר לדבר על קיום יהודי בארץ ישראל, כן? כלומר, פלסטין וארץ ישראל אינן נפרדות. היכולת שלו לדבר על ארץ ישראל היא יכולת שקשורה לכך שהוא שלוב במסורות המקומיות. פה אני פורי ורבי נונו שנמצא פה, זה הרישומים של הדברים של נונו על צפת נמצאים בדיון של רבי בנימין שלי ברבי בנימין על מירון, שבעצם כשהוא ב-27 מתחולל פולמוס בתוך העיתונות העברית, שבאופן נורא מעניין, העיתון ששולל בצורה הכי חריפה את ל"ג בעומר כיומו של רבי שמעון בר יוחאי, הוא העיתון של הפועל המזרחי, נתיבה. אין בו רבי שמעון בר יוחאי. בהארץ צריך להסתדר, יש גם וגם. יש גם בר יוחאי וגם בר כוכבא. אבל כשרבי בנימין מתייחס לזה, התיאור הוא התיאור של מה קורה במרחב. התיאור של המכוניות שמתחילות להכריז, העובדה שזה אירוע מקומי רחב, שכלל תושבות ותושבי המרחב שותפים בו, הדבר הזה הופך להיות משמעותי. כלומר, יש לנו פה את העוגן של ארץ ישראל כעוגן משמעותי, אבל העוגן הזה מתרחש תוך כדי התביעה של שיבתם של בנות ובני הארץ שגורשו ממנה. הפלסטיניות והארץ ישראליות של המרחב שלובות. והדבר הזה, אני מתייחס עוד למשהו, כחלק מהיותי חניך הציונות הדתית, וגם ההרגל שלי לטייל במעיינות, כן? זה חלק עכשיו, אני, כחלק מהדיון שלי בשיבת פליטים, אני מגיע לזוכרות. הפעילות שלי, אולי אחת העמותות שאני הכי קשור בהן זו זוכרות. ואחד מהמקומות, הפעם הראשונה שהייתי בכנס של זוכרות, שבו דיברתי על התביעה של רבי בנימין לשיבת פליטים, על האופן שבו הוא מפרק את עולם המושגים של השיח שמכונן משרד החוץ. כן, למשל, החלוקה, הכינוי של פליטים ששבים לבתיהם כמסתננים, כן, שלהם רבי בנימין קורא מעפילים. אז אחד הדברים שלזוכרות יש פרויקט שנקרא עודנה. חשבנו שהדור הפלסטיני הצעיר מתכנן את השיבה שלו אל הכפרים העקורים, ואחד האירוע הראשון, הסרטון הראשון שראיתי של עודנה היה סרטון של הכפר אל-לג'ון. אל-לג'ון הוא נמצא באזור צומת מגידו, ואני מסתכל על המקום, אומר, זה עינות קיני. אני יודע, אני מכיר את המקום הזה, אני הייתי שם ולא היה בו מים, כן? כאילו זה היה הדבר וזה הרגע שמאפשר, כלומר, התפיסה הזאת של מה שנתפס כקשר אל הארץ, שהוא למעשה שאלתה של הארץ, כן? הטיול שהוא תמיד מדביר את הנוכחות הפלסטינית. הוא לא מנכיח אותה, ופתאום כביכול פרקטיקה זהה כמעט, פרקטיקה של זוכרות היא פרקטיקה זהה, היא הליכה. ומבחינתי הסגירת מעגל הייתה השנה שתהלוכת השיבה הייתה באל-לג'ון, ואני הלכתי עם הילדות שלי
התהלוכה, ולראות את המקום הזה שאליו הגעתי כמישהו שמטייל, אלא כמישהו ששותף, להביא, להגיד, הילדות והילד שלי, כן? שואל כל הזמן, למה בירוחם לא תולים דגלי פלסטין? אז פעם ראשונה שהם נמצאים במקום שבו יש נוכחות של הדגלים האלה. אז עבורי זה היה סגירת המעגל, ואני חושב, אני שנייה סוגרת, והדבר הזה בהחלט, אני חושב שמנחם, אתה זיגית בצורה, אני תמיד תהיתי עם הפרק על הזיכרונות ילך לאיבוד. זה אחד מהפרקים יש כל מיני פרקים בספר שאני אומר, הם ילכו לאיבוד, וזה פרק שאני נורא אוהב. הפרק שבעצם מדבר על ביקורת האוטוביוגרפית. ולמעשה, הביקורת על הסובייקטיבית כעמדה, שהיא לא רק עמדת עצמי שהיא משלימה את עמדת הריבון, הרבה פעמים מתוארת כנגד, כן? זה האני מול המדינה. אבל אני יכול להתקיים, כן? למשל, בספרות עברית אנחנו לא רגילים לדבר על אני אזרח העולם של נתן זך, בתור הרגע שבו דור המדינה מקבל עמדה של סובייקט נפרד. אבל כפי שלימדה אותנו חמוטל צמיר, אני אזרח העולם יכול להתקיים אך ורק בגלל שהוא נשען על ריבונותה של המדינה. לא יכול להתקיים סובייקט ריבון, אלא באמצעות הריבונות המדינתית. ולכן הדברים האלה הם כרוכים, והדבר הזה הוא בהחלט ציר מחבר של הספר, וזה בעצם המיקום באמת של הפרק הזה, הוא בדיוק הניסיון להשלים את המהלך הזה. זהו, תודה רבה. מדברים על כזה ללבור אחורה בבורות ולהכניס לפנתיאון שלנו דמויות ולייצר מיתולוגיה, אז אולי יש לכם רעיונות מה עושים עם הרבי בנימינית הזאת עכשיו. אני אולי לכם, אבל אפשר לפתוח את מישהו מסתכל עם מישהו יוצא. שאלה את אבירם? כן. אני רוצה לשאול אותך שאלה, כקורסית בטח במעמדי כלינו של רבי בנימין. דת מיעוט היא דעה שהרבה פעמים נוח להשמיע אותה בגלל שהיא דעת מיעוט. זאת אומרת, תופעים, אתה רואה את זה בפסקי דין, שבהם אתה אומר, מישהו נותן דעת מיעוט, זה נורא יפה, אבל אם הוא היה נותן את אותו, אם הוא היה אומר את אותו דבר, אם הוא היה יודע שהתוצאה תושפע מזה. וכשרבי בנימין מדבר על שבעת הפליטים ב-48, זה בעצם משהו שברור לו שאין לו סיכוי. האם ההיכרות שלך עם אבי סבנו, אתה משוכנע שהוא היה נוקט באותה עמדה גם אם הוא היה בעמדת כוח לממש את זה. זאת אומרת, אני אקל עליך קצת, אני בטוח שאם הוא היה בעמדת כוח, הוא לא היה קורא להחרבת הכפרים והערים ולגירוש פלסטיני. אבל האם... אוקיי. כאילו היה לי משהו בראש ועכשיו נראה לי. כלומר, זו שאלה שאני, כביכול קשה לנו על זה קצת, אבל אני חושב, זה מה שאני נמצא בתקופה שזה דווקא עדיין לא לגמרי ברור, ולפחות הקולות שאפילו הממשלה עושה, כן? אנחנו מסתכלים למשל, הרי הטריקסטר המרכזי זה משה שרת, כן? שרת מתחייב, והוא מתחייב ואומר שהוא עושה את זה באופן תכסיסי, כן? זה הלשון, המילה תכסיסי, אם מסתכלים בפרוטוקולים של ישיבות הממשלה, לראות כמה פעמים משה שרת אומר תכסיסי, זה אחד מהדברים. הוא משתמש להלאות את בכלל את הגורמים הבינלאומיים ואת הפלסטינים בככה, ולהסכים פה ושם, אבל בעצם אנחנו כבר מורידים דברים שהיו לפני כן וכן הלאה. אני חושב שגם כפעולות שהוא עשה, שהיה בכוחותיו, כדמות שבאמת, אחד הדברים שאני נורא מתעקש להגיד, גם
הספר עצמו וגם לאחר שהוא יצא, הוא לא דמות שולית. הוא לא דמות שולית. הוא דמות שיש לה, בוודאי בשנות ה-10 יש לה דומיננטיות לא מותרת. אבל גם אחר כך הוא דמות שאי אפשר לתאר. העובדה שלמשל, כן, האירוע שבו אני פותח את הספר, כן, האב והבן, המורה בבתי הספר הממשלתיים מנצרת, שמגיע מסתנן לביתו, כן, ורבי בנימין בן ה-70 הולך ומחטט את רגליו בניסיון לעקוב אחרי יגאל ידין, ויגאל ידין חייב לענות לו. כן, הרמטכ"ל חייב להשיב לו ולהגיד, אתה לא צריך להציג את עצמך, אני מכיר אותך, אני לא סובל את העמדות שלך, אבל ואני לא נאה בעיניי הרמיזה שלך למה שאתה אומר על צה"ל. צה"ל יש לו בעיות קשות. כלומר, העובדה שהוא מוכרח לענות לו, מוכרח להגיב לו, אני חושב שזה מעמיד את שאלת הכוח שלו, ודאי לא איש המושג, אבל הוא יכול לעשות דברים, פונים אליו בהקשרים האלה, ואני חושב שגם הוצאה של כתב את כמונר היא לא דבר של מה בכך. אני לא יודע מה היה, כאילו, כפי שהוא היה נציג התימנים באספת הנבחרים, אז הוא היה ממשיך להיות חבר כנסת גם. אני לא חושב שהסיפור שלו יהיה סיפור זהה לסמי חיזר. סמי חיזר, אני יודע להגיד שחיר בת חיזר היא חסרת משמעות. חיר בת חיזר היא חסרת משמעות כי היא עניין שהוא לחלוטין, אגב, האני היא אני מוחלט. כן? אין פה דבר על מי שנמצא בחוץ, יש פה רק שאלה על דמותו המוסרית של החייל הישראלי, איזה שהם ניסיונות של ההתבוששות של החייל הישראלי בלבטיו המוסריים, וכמובן, וזה לא מפתיע שכדמות פוליטית סמי חיזר לא מערער אותו כהוא זה את הגירוש. כן? זה לא דבר מפתיע. אני חושב שלמשל, אנחנו ניקח סיפור שהרבה פחות ידוע בהקשר הזה. ידוע בעיקר לאנשים שהם לומדי ספרות עברית, אבל סיפור שהוא לא, אין בו את הלבטים, אלא יש פה ניצחון פלסטיני, ניצחון פירוס, אבל ניצחון פלסטיני היא תחרות שחייה של בנימין תמוז, שמתאר רגע של תחרות שחייה בבריכה שהמשפחה של אותו פלסטיני מגורשת ממנה, והפלסטיני הוא זה שמנצח, והמספר מסיים בזה שהניצחון עוד יהדהד הלאה. כלומר, זה לא 48 איננה סוף פסוק, זה סיפור שיש לו איזושהי תוחלת ששם הייתי שואל שאלה. אבל אני חושב שההשוואה בין רבי בנימין לסמי חיזר היא השוואה טובה. כי אני חושב שהנה יש לנו פה דמות שגם בייצוג הספרותי, שנורא אוהבים לחגוג אותו כאיזשהו ייצוג ביקורתי, אבל הוא איננו ביקורתי, הוא גם לא נתפס כביקורתי עד 74, כן? עד ההוצאה של הסרט. הוא לא נתפס כביקורתי, כאילו אף יודעים שהיה גירוש. זה לא שהגירוש הוא לא שאלה, הכל נוכח. ולכן דווקא מדובר בשנים שבהן לעמדה הזאת יש משמעות שהיא מעשית בצורה, לדעתי, מאוד מאוד ברורה. כן, דברים עוד לא נסגרים.